ושולח את פול ירושלים אולי לעשות נקודות, לא אם אתה שואל את רגלן, דוחת לשלוש. הנה זה בא בשעה טובה אחרי שש הפתעות, בעיקר זה שהוא זרק חצי אוטומטי. ננסה לקחת את קייזר לתוך הצבע ולתוך הטבעת, זאת זריקה קשה ונכנסת לו עם הלוח. הרבה יותר מדי לבנים מול הרבה מדי סגולים, אז בריימו. סולימן, בריימו. אוקיי. אז אם הוא נכנס למשחק ככה, גם זה טוב מבחינת אלפרין. בורדיון מול בריימו קשה לו, והתוצאה היא כדור חוזר בהתקפה ופוטבק. בורדיון דקות ראשונות על הפרקט, לא יכול לשמור על בריימו בפוסט. ומה שהוא עשה עכשיו ומסימן לספסל של ירושלים, הוא אמר להם all day, all day, תתנו לי את המבט הזה, אני אעניש אתכם כל היום. כן, זה הוא אומר לספסל. פחות מדקה להפסקה, 12 הפרש, חולון, נשאר. רק לרגע, כי בריימו מתקן החטאה של אדם אריאל. שהוא אין לו את הידיים הכי טובות בעולם, הוא לא מוסף כל כך טוב. בריימו חי פה מן ההפקר. 15 הפרש חולוניה. ירושלים בצרות. בריימו מחזיר בשלשה, סופר חשובה. סגב על הריבה, ועכשיו אדם. מול ארבעה סגולים. משתף את ריברס בפינה ובסואן, יופי לבריימו תחת הסל, לא הביא לכמה פנוי. הרבה יותר אגרסיביות עליו, וגם תשומת לב בהתקפות המעבר. אז מה שקורה בטיימות של הפועל חולון זה שכולם קופצים על ג'ו רגלן, מעודדים אותו, לא מבינים כאן מה קרה בדקות האחרונות. רגלן דחיקה בסבלנות עד שיבוא אליו הדאבל טים, ואז בשתי מסירות שלשה חופשית לגמרי. שמע, עם כל הכבוד לסל הזה של בריימו, יש כאן הצגה של הפועל חולון.